שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של האימות. אנחנו נמצאים כאן בתל אביב, בגן הכובשים, ממש סמוך לפארק צ'ארלס קלור, ואנחנו עם שלושה אימותים חדשים ומעניינים עבורכם. אנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר או לאפליקציה של ערוץ 20 ולהיערך להצבעות. מי מבין המתמודדים משכנע אתכם יותר. היום יש לנו שלושה אימותים מעניינים במיוחד, גם אימות אחד שיעסוק בנושא של המחאות החברתיות בבלפור, גם אימות שיעסוק בסוגיית הקורונה, מי צריך לנהל את משבר הקורונה, משרד הביטחון ומשרד הבריאות, ואימות אחרון לכינוח, פתיחת אולמות האירועים, נושא שמורה הרבה מאוד סערות בזמן האחרון. אבל אנחנו כאמור עם האימות הראשון שלנו, ונמצאים איתנו שני מתמודדים שינסו לשכנע אתכם למה הם אלו שצודקים. שלום לך מושיקו, מה שלומך? שלום, מה קורה? אחלה אוויר, תל אביב. נהדר, יופי, אני שמח לשמוע. בוא תספר טיפה על עצמך, מאיפה אתה מגיע אלינו? אני יושב ראש צעירי הליכוד. או, הרבה עבודה. מה יותר להציג, כן. מה אתם עושים שם בצעירי הליכוד? אנחנו, ברוך השם, משפיעים על השלטון. זה הדבר העיקרי. נהדר, אתה חושב שאתה צריך לשכנע פה את הצופים? אני מקווה, אנחנו, אתה יודע, בניגוד, אנחנו לא מנסים לשכנע. אנחנו אומרים את האמת שלנו, ומה שטוב לעם, זה הכל. נהדר, אחלה אמירה, אז מיד אני אחזור אליך. עורך דין סופי כהן, מה שלומך? בסדר גמור. בואי תספרי טיפה גם את על עצמך. זהו, אני מגיע מירושלים, עורך הדין בענייני משפחה כבר הרבה שנים, גם מחברת הספר בן הזוג הטורף. על מה, על מה הספר? על כל הנושא של אלימות נפשית במשפחה, שיש פתולוגיה שלמה שאני מתארת בספר שגורמת להמון נזקים לקורבנות של האלימות הזאת, ולכן אני חושבת שנדבר על המחאה, אבל... גם זה נושא שקרוב לליבך. כן, קרוב לליבי. ואת חושבת שצריך פה להתמודד מול מושיקו, לשכנע את הצופים? אני חושבת שכן. נהדר, אז אני מאחל לך בהצלחה. אז חברים, בהתחלה יהיו לכל אחד מכם 90 שניות ראשונות לנסות לשכנע את הצופים בבית. קודם כל, אבל תסבירו כמובן מה עמדתכם בנושא המחאות החברתיות בבלפור. יש כאלו שאומרים שזה מחאות של אנרכיסטים בכלל. בואו נשמע מה דעתכם בנושא. מושיקו, בוא נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות לצופים בבית, אל המצלמה, בבקשה. טוב, קודם כל אני בכלל לא מבין למי זה נראה הגיוני שבן אדם לא יכול להתחתן, לא יכול לפתוח את העסק שלו, לא יכול כלום, אבל מה, להפגין אפשר. זה הדבר היחידי שהוא אפשרי במדינת ישראל, וגם רצו שתפגין נגד ביבי, ואז בכלל התייחסו אליך בכפפות של משי. ולעצם ההפגנות עם מוקי, איש שמאל, ושי גולדן, ואנשים שהיו בתוך ההפגנה, ואומרים שמדובר במיצג שנאה, אז כמובן שמדובר במיצג שנאה. שום דבר מההפגנות האלה לא חדש. הכל, מה קשור ביבי לכלא, למצב הכלכלי? אין לי מושג, כאילו. מה יעזור לאותם אנשים שביבי ייכנס לכלא? איך זה ישפר את מצבם הכלכלי? אני בכלל לא מבין. ובחירי משרד הבריאות אומרים שמדובר במדגרות קורונה. אז איך זה הגיוני שלהתחתן אי אפשר עם מעל 20 איש, ולהפגין 15,000 איש צפופים בלי מסכות, זה דבר שהוא הגיוני. ויש עוד כל כך הרבה טיעונים, באמת הזמן קצר, אבל נראה לי שהמחאה הזאת היא בדיחה אחת גדולה. הבנתי אותך מושיקו, תודה. אנחנו מיד נשוב אליכם קצת שאלות. סופי, אותו הדבר, יש לך גם 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית, בבקשה. אני חושבת שדווקא התקופה של הקורונה הגבירה את הצורך להבין עד כמה האנשים האלה שקופים במערכת. ולצערי הרב צריך לשמוע גם את זעקתם. כי מה לעשות שזה אנשים שלא רואים את העבודה שלהם, זה עבודת קודש מה שעושים בסך הכל העובדים הסוציאליים, עבודה מאוד מאוד חשובה לחברה. ובסופו של דבר כשפוגעים בפרנסה שלהם ולא נותנים את התנאים המינימליים, אז בסופו של יום זה פוגע בכולנו. ואני רואה את זה כי אני עובדת בתחום הרבה שנים, ולצורך כך אני חושבת שצריך ממש ממש להיות קשובים למה שקורה פה. ואת אותך סופי, תודה. אז תודעת, עם האמירות האלה אני רוצה להמשיך איתך לשאלה ראשונה כבר עכשיו. אתם בבית, רק נזכיר לכם, לא נכנסתם עדיין לאתר ולאפליקציה, תיכנסו כבר עכשיו, תצביעו, תשפיעו ותגידו מי משכנע אתכם יותר. ואגב, גם תגובות אנחנו נשמח כמובן לקבל מכם. אז סופי, אני חוזר אלייך שוב. דיברת על עובדות סוציאליות ועל המצב הכלכלי הקשה, וכמובן שאנחנו רואים את זה בשטח. אבל נוצרה תחושה אצל הרבה מאוד אנשים שהמחאות האלה לא עוסקות בנושא הזה בכלל. זאת אומרת, יש הרבה מאוד אנשים שבאים שלטים של קריים מיניסטר והמושחת מבלפור ולשרוף את הבסטילה וכו' וכו'. זה נשמע משהו מאוד מאוד פוליטי וגם מאוד מאוד פרסונלי.
אז יפה. יש גם את הפרובוקציות, אין מה לעשות שבכל מחאות יש גם את האנשים הפרובוקטיביים, אני חושבת, אבל יש גם את האנשים האמיתיים שזועקים את הזעקה שלהם. ולכן פה אני אומרת, יש זעקה אמיתית, זה לא סתם. אני רואה את זה בשטח, יש המון אלימות במשפחה. אנחנו רואים את זה גם בתקופת הקורונה, איך זה הגביר את המצב של האנשים, למשל, שנמצאות תחת אלימות יומיומית, עד כמה הקורונה הוא פשוט הגביר את המצוקה של האנשים האלה. ולכן אני אומרת, צריך לשים את הדברים האלה בצד ולראות את מה שבאמת קורה בשטח, כי בסופו של דבר יש גם ילדים שסובלים מזה, וזה החברה של כולנו, זה החברה של מחר. אז מחובתנו כחברה להתייחס גם כן, זה כמו המלחמה של האחיות, המחאות של האחיות ושל עובדות הסוציאליות, זה אנשים שעושים עבודה כל כך קשה, עבודת קודש, ובסופו של דבר לא מתייחסים ברצינות למחאות שלהם, וזה חבל. דרך, ובכל זאת מה יחסך או מה דעתך לאלו שכן רואים במחאה הזו ואומרים בלי בושה, זו מחאה שהיא גם כלכלית וגם פוליטית. מה דעתך בנוגע לזה? אז יכול להיות שיש גם כאן אנשים שמנצלים את זה בדרך הלא נכונה. אני לא אומרת שלא. אבל המחאה הכלכלית היא כן במקום, וצריך באמת לתת לה את הבמה. אני חושבת שזה מאוד חשוב. אנחנו במדינה דמוקרטית, וחשוב לתת את הבמה לאנשים האלה. הבנתי אותך סופי, תודה. מושיקו, בוא, קודם כל, איך אתה מגיב למה שאומרת פה סופי? אתה מסכים שאלו מחאות, כלכליות? אני חייב להגיד שקודם כל, עם המחאה הספציפית של העובדות הסוציאליות, אני יכול להזדהות, אבל בוא, זה נהיה הקומץ, אולי יש 10 עובדות סוציאליות, 15 במספר שמפגינות. רוב ההפגנה היום שייכת לאנרכיסטים, ונדליזם, לינץ', שעשו בשוטר לינץ', פשוט לינץ' בשוטר. עושים לבזות, מה הקשר בין העובדות הסוציאליות לחשוף חזה מול המנורה, סמל כל כך יקר למדינה? בוא, גם אם הרצון הטוב שלה והכל טוב, השתלטו על ההפגנה הזאת אנרכיסטים הזויים, וגם לא הרבה, גם לא הרבה. כל 10,000 משוגעים שאין להם מה לעשות. אתה אומר כולה 10,000 משוגעים, ואתה יודע, אני ראיתי בכל מיני ערוצים אחרים וסיקורים אחרים שמדברים על זה שזו מחאה של המדינה, מחאה ממש חובקת אוכלוסיות, מה דעתך על הנושא? אז אני באמת, הטענות שלי זה לא לגבי 10,000 הזויים, תמיד היה הזויים, תמיד יש הזויים. הטענות שלי הן בעיקר נגד התקשורת. עלק מדינה במחאה. נו באמת, זה חרטה שאפילו לא עובר את מסך. כל מי שיש לו קצת שכל בראש מבין שהמדינה היא לא במחאה. יש כל כך הרבה מחאות, כל כך הרבה דברים. איפה הייתם שם? והם ממש כמו יחצני מסיבות. אתה יכול לראות את נוסבאום. חבר'ה, יש פה מוזיקה מדהימה. בואו, זה מתחיל. בואו. כמו יחצני מסיבות, מייחצנים ופריצות. בלי סוף. עזוב, זה לא עובד על מי שיש לו קצת שכל בראש. ושוב, אני לא מתנגד לכאב, אני כיזם, כעצמאי, אני מבין את זה, mm-hmm. אני מבין את הכאב, אבל אין שום קשר בין אותם אלה שמפגינים לבין אותה הכאב, וזה רק מזיק למחאה, לצערי הרע. הבנתי אותך, מושיקו. אז סופי, אני רוצה שתגיבי על הדברים שאמר פה מושיקו, ומיד לפני זה אני אשאיר אתכם כאן לבד, כמו שאנחנו תמיד עושים, אתן לכם קצת זמן, ואתם בבית, אני מזכיר לכם עוד הפעם ועוד הפעם, תצביעו, תשפיעו וגם תגיבו לנו. אז רבותיי, יש לכם קצת כמה דקות לבד. סופי, ניתן לך טיפה זמן. זהו, אני רוצה גם להגיד למושיקו משהו, שבסופו של דבר, חוץ מהמחאה של העובדות הסוציאליות, יש זעקה של עם שלם, של מה שקורה בחודשים האחרונים. כולם נמצאים במצוקות כלכליות קשות, הרבה עסקים נסגרים, אנשים לא יודעים איפה אנחנו מגיעים, איפה זה הולך כל זה, ואני חושב שצריך להרגיע את העם. העם צריך ממש שהממשלה תבין מה שקורה. אבל כל העולם לצערנו במיתון, גם באיטליה, גם בספרד, גם בבריטניה, ארצות הברית, כל העולם במיתון כלכלי. אם מישהו חושב, צריך להגיד את האמת, אם מישהו חושב שהמדינה עכשיו תחלק מיליונים לאנשים ותציל אותם מהמצב הכלכלי, אז התשובה היא לא. המדינה עושה את מה שהיא יכולה. עכשיו, בואי אני אגיד לך את האמת גם בצעד לא פופוליסטי, בשורה התחתונה, אם המדינה, כל שקל שהיא נותנת עכשיו במענקים, זה על חשבון הלוואות שלנו לעתיד. למדינה אין כסף מעצמה. היא נותנת על חשבון משלמי המיסים. עכשיו, אפשר להגיד סדרי עדיפויות, אפשר להגיד הרבה דברים, אבל שוב, כל קשר בין הזעקות האמיתיות לבין אנשים שאני אראה לך, בלי סוף, אנשים שמחרבנים על הדגל, אנשים, מה הקשר בין דגל אשף, בין הכיבוש, בין זה לזעקה הכלכלית? אין שום קשר לצערי. זה, את יודעת, תפסו פה טרמפ על כאב אמיתי וניסו לפמפם אותו, והרי מי שצועק על שחיתות, אני שואל אותך, מי שצועק און שלטון עולם תחתון, למה שלא יבוא ויפגין מול הבית של ליאת בן ארי, שחילקה
את הדירה שלה ועברה עבירות בנייה, היא עבריינית בנייה. למה זה לא עון שלטון עולם תחתון? מה הקשר בין זה לבין הזעקה הכלכלית? שיגידו לחם עבודה, שיגידו אנחנו צריכים כסף, שיגידו אז אני יוכל גם אני להתחבר למחאה. אבל כרגע, בואי, זה מחאה זולה של הרבה אנשים ש... מה אני אגיד לך? רצו להפיל את ביבי הרבה לפני הקורונה. עכשיו, תשמעי, יש פה אבסורד. כי עצם המחאה, עצם מפגש של 20,000 איש ביחד, או 15,000 איש ביחד, הוא זה שנותן לקורונה. הרי מצד אחד מפגינים בעד הכישלון, כאילו נגד הכישלון של הממשלה, ומצד שני מכשילים את הממשלה, 15,000 איש ביחד, שבחירי משרד הבריאות אומרים, לא אני אומר, שזה מדגרות קורונה. אז מה, רק הפגנות מותר וכל השאר לא? הרי איך אפשר להפגין על עסקים, בעד העסקים, ובו זמנית לפגוע ברכוש שלהם ולשבור זכוכיות שלהם? זה פשוט הזוי. ושוב, למחאה עצמה של העובדות הסוציאליות ושל העסקים והכאב שלהם, כן. אני איתם. תשמע, כשאנחנו שומעים עכשיו שמתכוונים להעלות את המשכורות של חברי כנסת, למשל, אתה מבין... יש פה אי צדק, יש אי צדק חברתי, אין מה לעשות. יש לך אנשים שעובדים קשה מאוד במדינה הזאת, שהם עושים את זה מתוך שליחות, מתוך אהבה לאזרח, מתוך שליחות של ממש. אז למה לייאש את האנשים האלה? בסופו של דבר אתה צריך להבין, נכון שיש את הפרובוקציות ואני מסכימה איתך שיש כאן ולכאן ולכאן, אבל בסופו של יום צריך פה להבין שזה אנשים שעושים עבודת קודש של יום יום, ולדעתי, עם כל הכבוד, אתה יודע, 4 חודשים או 5 חודשים של קורונה, זה ממש הגיע, הביא את כולנו למצב מאוד קשה נפשית. נתניהו לא המציא את הקורונה, סופי, נתניהו לא המציא את הקורונה, כל איטליה סגורה, כל אוסטרליה סגורה, כל ספרד סגורה. כאילו נתניהו ושרה נתניהו רקחה איזה נגיף והחליטה להפיץ אותו במדינה. עם כל הכבוד, זה משבר בינלאומי ענק. אני לא אומר, שר האוצר, ראש הממשלה צריכים לקחת אחריות, צריכים להזניק את המשק, אני בטוח גם שהם ידעו לעשות את זה. בין זה לבין ההפגנות הללו, לצערי אני לא רואה שום קשר. אני חושבת שחברי מה הכנסת... מה קשור הבסטיליה? מה קשור הארוחה האחרונה? קשור. הארוחה האחרונה. מה זה שייך? קשור לחופש. לחופש של הבן אדם. לא, להיות לא לעבוד במצב של עבדות. זה תנאי עבדות מה שעובדים האנשים האלה כרגע. אני מצטער להגיד לך. עם כל הכבוד עם זה אני לא מסכים. אף אחד פה לא עבד. יש פה מדינה חופשית. כדי לקבל את החופש שלהם. אתה מבין? עם זה אני לא מסכים. אף אחד פה לא עבד. את יודעת מה? אם באמת לא היה פה דמוקרטיה, אז מיצג כזה, או מישהו שהיה אומר, בסטיליה כבר מזמן היה בכלא. אבל אנחנו נותנים לכולם להתבטא באופן חופשי. חברים, באופן חברים, טיפשי, אבל חברים, באופן חופשי. אני מתנצל שאני ככה מפריע לכם באמצע, זה כן. תמיד ככה הזמן קצר מלהכיל. כן. ניתן כמה שאלות, אולי שאלה לסיום לכל אחד מכם, ומיד ניתן לכם גם לסכם. סופי, אני אפנה אלייך ראשונה. מושיקו הצליח לשכנע אותך במה שהוא אומר, לגבי זה שזו מחאה שהיא בעצם פוליטית, מגוחכת, לא... אני לא חושבת. אני חושבת שזו מחאה שהיא מאוד מאוד חשובה לכולנו, וצריך לשמוע את האנשים האלה סוף סוף שלא יישארו שקופים. זה לא כרגע... מפחיד אותך, אגב, שבהפגנות הללו יהיו הדבקות, הרי בסופו של דבר אנחנו יודעים איך הווירוס הזה עובר בהתקהלות צפופה. בסופו של דבר אני רוצה להגיד לך, 4 חודשים אנחנו אחד מהמדינות שהיו הכי פחות אנשים שנפטרו. אני חושבת שמה שעוברים האנשים מבחינת המצב הכלכלי, הוא יביא להרבה אנשים של למצב של ייאוש, אולי להתאבדויות, אולי אני לא יודעת מה, למה זה מוביל. אז זה לא פחות גרוע ממה שקורה עם הקורונה ואפילו יותר. הבנתי אותך סופי, מיד אני אתן לך גם לסכם את דברייך. מושיקו, כמה דברים לסיום סופי צריך לשכנע אותך? אולי בכל זאת אנחנו צריכים לתת קצת לאנשים להוציא קיטור? אולי רק בשביל זה? תשמע, בוא, אין עניין סתם לתת לאנשים להוציא קיטור. יש עניין לעזור לאנשים. שוב, העובדות הסוציאליות הן בהחלט צריכות לקבל סיוע. אני לא מתנגד. אבל אני חושב שבין זה לבין המפגינים בבלפור אין שום קשר. ושוב, יש כל כך הרבה טענות. הרי למה נתנו ליועץ המשפטי, לממשלה, המשטרה מיד הזיזה את ההפגנה, ואילו הבית של בלפור, לא, שם ראש הממשלה אין בעיה שיהיה רעש, השינה שלו פחות חשובה מהשינה של היועמ"ש מנדלבליט. בוא, עזוב, זה הכל הפגנות אותך, פוליטיות, לא רלוונטיות. הדברים שלך אכן ברורים, ומיד אני אתן לך לסכם. אז לכל אחד מכם יהיו עכשיו 30 שניות אחרונות בהחלט לשכנע את הצופים. סופי, נתחיל איתך שוב. 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים בבית, בבקשה.
זהו, אני רוצה להגיד שאני כבר 20 שנה מתעסקת באלימות במשפחה, מלווה קורבנות של אלימות נפשית באופן יומיומי, על זה הקדשתי ספר שלם כדי להביא את המודעות לנושא הזה. לצערי הרב, עדיין אין מודעות לא לממשלה ולא לחברה על העבודה הכל כך חשובה שעושות העובדות הסוציאליות, כי בסופו של דבר זה הצלת נפשות של יום-יום, אם זה לנשים שעוברות אלימות, אם זה לילדים, אם זה גם לגברים, שזה גם קורה. ולכן אני חושבת שכאן צריך דווקא לתת את המוטיבציה לאנשים האלה להמשיך בעבודה שלהם. תודה רבה סופי, תם זמנך. מושיקו, אותו דבר, 30 שניות ממש אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. טוב, אני רוצה להגיד למצביעי הימין ולאנשי הימין, אל תהיו מודאגים, בסוף ההפגנות האלה בהפוך על הפוך הן רק טובות ומחזקות אותנו. משום שברגע שהציבור נחשף לאנשים הזויים שמבזים את סמלי המדינה, את התפילין, עושים לינץ', מדברים בצורה מגעילה וגועל נפש, בסוף זה חוזר אלינו, אנשים מבינים שמדובר במטורללים ובאים חזרה לימין, אז אל תהיו מודאגים, הם באו לקלל, יצאו מברכים. תודה רבה מושיקו ותודה רבה לך שוב עורך דין סופי כהן. תודה רבה. סיימנו את העימות הראשון, אבל תמשיכו, תכתבו ותגיבו לנו מה דעתכם לגבי הנושא של המחאות בבלפור. אנחנו רוצים כאמור להפסקה קצרה ומיד אחריה העימות השני שלנו להיום, משבר הקורונה, מי צריך לנהל אותו, משרד הבריאות או משרד הביטחון? הפסקה קצרה ואנחנו חוזרים. חזרתם אלינו תוכנית העימות, אנחנו כאמור כאן בגן הכובשים בתל אביב, ואנחנו עם העימות השני שלנו להיום, מי צריך לנהל את משבר הקורונה, משרד הבריאות או משרד הביטחון? מחלוקת שממש חוצה מגזרים בשבועות האחרונים, מה דעתכם לגבי זה? אז ייכנסו כבר עכשיו לאתר או לאפליקציה, תצביעו למועמדים, מי מהם שכנע אתכם יותר, וגם תכתבו לנו בתגובות מה אתם חושבים. אז בואו נכיר טיפה את המתמודדים שלנו, נמצא איתנו דוקטור אריק, מה שלומך? שלום, צהריים טובים. צהריים טובים, בוא תספר טיפה לצופים, מאיפה אתה מגיע אלינו? אני אחרי 20 שנה, שנות שירות בצהל, תפקידים ב-669, יחידת החילוץ של חיל האוויר, תפקידים באמ"ן כרופא, וגם תפקידים במשרד הבריאות. וכיום אני מנהל את בית חולים הרצליה מדיקל סנטר כמנהל הרפואי. זאת אומרת, זה נושא שמאוד מאוד קרוב ללבך, וגם אתה מאוד מבין. כן, ומאוד חשוב לי להביע את העמדה. נדר אריק, אז מיד אנחנו ניתן לך גם לפתוח את דבריך. אלון, מה שלומך? בסדר גמור, בוקר טוב. בוקר טוב, בוא תספר טיפה גם אתה, מאיפה אתה מגיע אלינו. טוב, אז קודם כל, אני אלון, בתל אביב, בן 24, והנושא הזה נוגע לי כי אני סיימתי תואר ראשון בממשל, דיפלומטיה ואסטרטגיה במרכז הבינתחומי, אז אני רוצה להגיד שזה נושא שאני חוקר אותו, שהוא נוגע אליי. בנוסף, אני גם פעיל חברתי, מתנדב בפרויקטים חברתיים, אז אני מכיר את הנושא הזה מקרוב, ואני גם מלמד סטודנטים בתחום הזה, אז זה הרקע שלי בנושא. נהדר אלון, אז אנחנו שמחים שבאת אלינו. אתה חושב שאתה צריך פה להתמודד מול דוקטור אריק, יש פה באדם מאוד מאוד רציני. בהחלט, אבל אני בטוח שאני אדע להביא את הנקודת מבט שלי, ואני חושב שהתמונת מצב כאן, אני אגיד בעוד משפט, היא מורכבת, ויהיה מעניין כאן לשמוע את הגיוון של הדעות. נהדר, אז מיד אנחנו נשוב אליך. אריק, בוא נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות לצופים בבית, לפנות אליהם ולהסביר מה עמדתך. בבקשה. בסדר גמור. תודה רבה. תודה על ההזדמנות. אני חושב שמשרד הביטחון בעצם מהווה את הזרוע הביצועית הכי טובה והכי חזקה של מדינת ישראל. אין כמוה עם היכולות של צה"ל מבחינת היכולות הלוגיסטיות, השליטה, הבקרה, הרכש, יכולות של שינוע, יכולות להגיע לכל אחד ואחד במדינה מצד אחד, וגם מצד שני לייצר תמונה כוללת של מה שקורה בתוך כל המדינה. ואני חושב שפה מה שראינו בחודשים האחרונים זה בעצם גרירת רגליים שאין לה שום קשר לניהול הקורונה, שום רקע פוליטי, אם אפשר להגיד, שבעצם מנע ממשרד הביטחון להביע את היכולות שלו הכי טובות. ואני חושב שעכשיו הגיע הזמן, השכילו לעשות, לקחו את פרופסור גמזו עם היכולות המאוד גבוהות שלו, גם של תכלול של הדברים, גם של הצגת הדברים, גם של האפשרות שלו להחזיר את האמון, והוא הבין שביחד בלי משרד הביטחון אין יכולת התמודדות עם המגפה הזאת. המגפה הזאת היא מגפה שפורצת בכל מיני מקומות. מגפה שאנחנו צריכים ליצור תמונה של שליטה ובקרה מאוד גבוהה, מאוד גדולה. יש עוד דבר, משרד הביטחון וצהל בעיקר, יש לו אימון הציבור. אריק, צר לי, תם זמנך, מיד אל תדאג, אנחנו רק בתחילת העימות.
אלון, אותו הדבר, 90 שניות להסביר את עמדתך לצופים בבית, בבקשה. טוב, אז העמדה שלי מעט אחרת, אני חושב שמשרד הבריאות צריך לנהל את המשבר, הוא יותר מתאים. יש כאן כמה סיבות. קודם כל, מבחינת ההגדרה המקצועית, משרד הבריאות הוא זה שאמון על הטיפול בחולים, על האבחון מחלות, זיהוי מחלות, ובוודאי גם המניעה שלהם. הוא אחראי על הטיפול בבריאות הציבור. גם בוודאי אנחנו רואים את זה, בין אם זה בפן האסטרטגי ובפן הרגולטורי, מול בתי החולים, מול קופות החולים, זה בדבר הזה, ולא ניתן להתעלם מזה, אין מה לעשות בעיניי, בעניין הזה. עכשיו, גם למשרד הבריאות יש את אנשי המקצוע ואת הידע המקצועי בנושא, בין אם זה רופאים, אחיות, זה ברור לנו. עכשיו, מבחינת הנתונים, ללא ספק, הם מתכללים את הנושא הזה, מכל הבחינות, מספר הנדבקים, אחוז התמותה וכן הלאה. יש עוד הרבה נתונים בעניין הזה, אבל זה רק דוגמה. אני רוצה גם להתייחס לאמירה שאמר שר הבריאות בסוף השבוע, קורונה זה לא שפעת עם יחסי ציבור. עכשיו, למה זה חשוב? אני אגיד במשפט, הממדים שלה זה מגפה שהיא ברמה עולמית, זה מגפה גם לאומית ועולמית. בסדר, זה חשוב להבין את זה, בין אם זה אחוז התמותה בעולם שהוא גבוה ביחס לשפעת, בין אם זה התפוסה בארץ בבתי החולים. לכן אני חושב, מכל הסיבות שאמרתי, וגם רואים את זה מבחינת משרד הבריאות, מבחינת התפוסה בבתי החולים, לדעתי משרד הבריאות הוא יותר מתאים בגלל שיש לו את הידע המקצועי, בוודאי ובוודאי בהיקפים כאלה עצומים, מבחינת ההתפשטות של המגפה, הממדים שלה. הבנתי אותך אלון, תודה לך. אתם בבית, מי שכנע אתכם בינתיים? מה אתם חושבים? משרד הבריאות, משרד הביטחון? בואו תכתבו לנו קצת בתגובות מה אתם חושבים, מי שכנע אתכם יותר, ומי לדעתכם צריך לנהל את משבר הקורונה. אריק, אני רוצה לחזור אליך עם איזושהי שאלה. אתה יודע, אתה אומר שמשרד הביטחון צריך לנהל, אבל זה לא המקצוע של משרד הביטחון, זאת אומרת, הם לא מוקדי הידע בנושא הזה של משבר רפואי, ומעבר לכך, אולי אנחנו ממהרים יותר מדי להכניס ישר חיילים של צבא הגנה לישראל, להתעסק בדברים שהם לא קשורים אליהם, זאת אומרת, אנחנו לוקחים מהם קשב מבצעי אולי אפילו, הייתי אומר, אתה לא חושב? אני חושב שהמקצוע הוא לנהל. החלק המקצועי, וכמו שאלון אמר, הוא נכון, הוא במשרד הבריאות. הידע, המספרים, הקשר עם הקהילות בחוץ לארץ, עם הקהילה המדעית. אבל בסופו של דבר יש פה פנדמיה שצריך לנהל. יש פה משהו כלל ארצי שצריך לנהל. וזה, סליחה, משרד הביטחון, ולא רק החיילים, משרד הביטחון יודע לנהל. לנהל זה מקצוע. כמו שממשל זה מקצוע, כמו שמדינה זה מקצוע, לנהל זה מקצוע, רפואה זה מקצוע. במשרד הבריאות אין מנהלים. במשרד הבריאות יודע את התחום המקצועי שלו. משרד הבריאות יודע לנהל את בתי החולים. אבל היכולת הניהול של בתי החולים היא יכולת מקומית מאוד, לוקלית. הוא לא מסוגל להסתכל על כל התמונה הגלובלית ולנהל שינוע של בדיקות או החזרה של בדיקות או לייצר תמונה כוללת של מה שקורה בפנדמיה. אתה מדבר על הפן היותר לוגיסטי אולי. אני מדבר על ניהול. ניהול זה לוגיסטיקה, זה תשתיות, זה תשתיות אנושיות, זה רכש. מי יודע יותר טוב לרכוש מטוסים ונשק בכמויות אדירות במהירות מאוד גבוהה מאשר משרד הביטחון. אני חושב שיש פה פספוס הזדמנות שהיו לשלושה חודשים. אני מאוד מברך על ההחלטה של למנות את פרופסור גמזו, כי הוא מסוגל, הוא הראה את המסוגלות שלו של לתכלל, לרכז ולהביא לתודעה שמשרד הבריאות ומשרד הביטחון. תודה אריק, אל תדאג, זמנך לא תם, אני רק רוצה לתת קצת לאלון לדבר. כן. אלון, איך אתה עונה לדברים שאומר פה אריק, קודם כל? מה אני חושב? כן. תראה, אני חושב שזה נושא מורכב, זה נושא מעניין, אבל אני חייב להגיד, זה נהדר שלמשרד הביטחון יש, אתם יודעים, את הלוגיסטיקה ואת הדברים האלה. אבל אני לא אומר, אני לא בא ואומר עמדה של רק משרד הבריאות צריך לנהל. לא, אני אומר שצריך לנהל בשיתוף פעולה, כל אחד עם מטרון היחסי שלו. כלומר, משרד הבריאות עם הידע המקצועי, כמו שאמרתי, ולכן הוא צריך לתכלל את זה, ומשרד הביטחון הוא זרוע ביצועית, זה מצוין, זה לא סותר, אבל לכל אחד יש את היתרון היחסי שלו. הוא יכול בשטח, תכף אני אסביר דוגמאות, אבל יכול למשל בבני ברק או בערים ששיעור התחלואה בהם הוא יותר גבוה, כן, לעזור. אבל אני לא רואה
איך מהבחינה הרפואית, מהבחינה ההיקף של המשבר, למה הוא יותר מתאים? זאת אומרת, אתה אומר לתת לצהל לסייע, אבל לא לתת למשרד הביטחון לנהל. אני משאיר את זה שנייה פתוח, אני אתן לכם לדבר עכשיו בלי... ללא ההפרעה שלי, אז רבותיי, תכף הבמה שלכם, אתם בבית, אם לא נכנסתם עדיין לאתר ולאפליקציה, איך אתם יכולים להמשיך? תיכנסו, תצביעו, תשפיעו, וגם תגיבו מי שכנע אתכם יותר. אז אלון, אריק, יש לכם קצת זמן לדבר בעצמכם, בבקשה. אני אשמח לשאול אותך שאלה אם אפשר. כן, בבקשה. אני חושב שזה מאוד מתבקש לשאול אותך בתור רופא, מה דעתך על תוכנית גמזו? היא מציגה באמת הרבה היבטים, גם חידושים, יש שינויים מדיניות. באיזה אופן ובאיזה היבט אתה חושב שצריך ליישם אותה? ועד כמה היא נכונה? מעולה, אלון, אני מסכים. אני חושב שהתוכנית שלו היא תוכנית שבדיוק היינו, חיכינו לה כבר 3 חודשים, 4 חודשים, מאז פרוץ המשבר, פרוץ הקורונה. חיכינו למישהו שיבוא ויתכלל את הדבר הזה בצורה ברורה. עכשיו, כאיש שמאל, אני חייב להגיד שהזדהיתי מאוד עם מה שבנט אמר. אוקיי. ובנט אמר, זה מתחילת המשבר, שמשרד הביטחון הוא זה שצריך לתכלל את הניהול ולהוביל את הניהול של המשבר הזה. ואני באמת מוריד את הכובע כי הוא אמר את הדברים הנכונים. אני שמח שבסופו של דבר ממשלת אחדות הובילה לכך ששמו אדם, כמו פרופסור גמזו, כמו רוני גמזו, להוביל את התוכנית הזאת, ושחיבר, לא חיבר, הוא הביא, הוא אמר בעצמו, משרד הבריאות, אתה לא יודע לנהל, אתה יודע לנהל רפואה, אתה יודע לטפל בחולים, אתה יודע לתת את החלק המקצועי ואת ההנחיה המקצועית, וזה ברור, זה ברור, הם עושים את זה ביום-יום. אבל בסופו של דבר, בעת משבר, אתה צריך מישהו שיודע לנהל משבר, משבר ברמה ארצית ואפילו עולמית, כמו ששמענו. אז לכן, אני אומר, התוכנית של גמזו, אחת לאחת, היא בדיוק מה שאנחנו חיכינו לו. אוקיי, אז אני אענה לך על זה. קודם כל, אני חושב שפרופסור גמזו, אני דווקא מסכים איתך, נתחיל דווקא עם משהו עם נקודה שמשותפת. תראה, אני חושב שפרופסור גמזו, אני בהחלט חושב שהוא מביא בשורה. תראה, הוא היה גם מנכ"ל משרד הבריאות, הוא היה גם, הוא ניהל בית חולים, נכון? אז בהחלט יש לו את הידע ואת הניסיון. אני גם מסכים עם, בהחלט עם לא מעט היבטים בתוכנית שלו, זה נכון. אבל אני רוצה להגיד, קודם כל, זה תהיה מעניין, קודם כל, מבחינת החקירות האפידמיולוגיות. זה מעורר שאלה, למה? כי המערך הבדיקות הוא רפואי. תראה, זה שהוא אמר שצריך להעביר את זה לידי צהל, השאלה היא, אבל מערך הבדיקות רפואי, זה מחייב התארגנות מאוד משמעותית מחדש, ואיך צהל יפקח על המעבדות, ואיך גם בעצם המעבדות יסכימו לפיקוח של צהל. אז יש פה עוד הרבה דברים שיש לי להגיד, אבל גם זה עוד נקודה. למחשבה בעיניי. בנוסף, אי אפשר להגיד שמשרד הבריאות לדעתי לא צלח את המשבר, אני גם אנמק למה. כי אנחנו רואים, יש גל ראשון וגל שני, אבל בסופו של דבר, בגל הראשון, ישראל היא אחת המדינות היותר בטוחות לחיות בהם. Take it or leave it, זה נכון, אבל גם בגל השני, יש הרבה נתונים שמצביעים לטובת משרד הבריאות, למה דווקא הוא זה שיותר, למה הוא דווקא, זה לא שיש כאן כישלון, אבל תגיד מה אתה חושב, ואז אני אסביר אותך. אני אענה לך, כי אני חושב שבגל הראשון, מה שקרה, זה היה סגר מוחלט, מאוד מוקדם, סגירת הגבולות, שזה בעצם יש לנו כניסה אחת, כניסה אחת של למדינה, שזה נתב"ג, והסגירה של נתב"ג בעצם הובילה להורדת בתחלואה. כן. וזה במחיר מאוד מאוד כבד, והמחיר הזה, המחיר הכלכלי, העסקי של המשק, אנחנו כבר לא יכולים לשלם אותו. אנחנו כבר לא מסוגלים לשלם אותו. ולכן, כמו שהיה מתמודדים הקודמים על, על ההפגנות, ההפגנות האלה נולדו מתוך הכאב והקושי להתמודד עם, עם הסגר. הקברנטים מבינים שאי אפשר, אנחנו חיים לצד, לצד הקורונה. הקורונה היא פה בשביל להישאר. זה ממש לא שפעת עם יחסי ציבור. בדיוק, אבל... זאת מחלה קשה. נכון, אבל בגלל זה... זאת מחלה קשה שאנחנו צריכים להמשיך ולחיות איתה. לכן, צריך פה התמודדות יומיומית לשנה, שנתיים, אולי 3 שנים הקרובות, ולכן צריך פה את הרקע המקצועי של משרד הבריאות, חברים, את הידע המקצועי של משרד הבריאות, לקטוע ואת ההובלה. אבל רגע, אני רוצה להגיד, אני רוצה לענות לו, אבל שנייה. אני אתן לך, אתה יודע מה, אז בוא על חשבון השאלה שלך, תענה לו בקצרה. בבקשה. טוב, יש הרבה דברים להגיד כאן. אתה אומר, תראה, אני לא מתעלם מההיבטים הכלכליים של המשבר. נכון מאוד, יש גם את הבידוד החברתי, את הרחוק החברתי. אבל, בסופו של דבר, אני מבין את ה... אם אמרת הפגנות, נהדר. אני מבין את הצורך של הציבור.
מבחינת התוכנית הכלכלית, אבל לשים לב שנכנס רוני גמזו, גם אני וגם אתה מסכימים שהוא מומחה לנושא. אני משוכנע שבעזרת הניהול המקצועי של משרד הבריאות, ביחד עם הידע המקצועי של רוני גמזו, הוא ידע לתכלל את הנושא, אם זה הניהול המקצועי של משרד הבריאות ויישום של משרד הביטחון בשטח, וכן, בבני ברק ובערים תחלואה גבוהה אפשר, וגם, אתם יודעים מה? בסיוע של רשויות מקומיות. זה לא סותר, תודה, אבל... תודה, משרד... אלון, אני גם... כן. זמננו באמת מאוד קצר, אני כן. יודע, תמיד זה נראה... מאוד מאוד קצר שמשתתפים, מיד אני אתן לך גם לסכם. כן, אני אתן לך גם, אריק, ממש בשאלה האחרונה. שכנע אותך, אלון, אולי אנחנו ממהרים במדינה כמו שלנו ישר לתת לצהל לטפל בכל דבר שאנחנו קצת חוששים ממנו. בכל זאת, אתה לא חושב שאולי עכשיו כשיש את המנהלת החדשה עם פרופסור גמזו, פשוט לתת לזה להתנהל ומשרד הביטחון לא צריך להתערב יותר מדי? נהפוכו, אני חושב שמה שקרה זה הפיגור של כמה חודשים נובע מ... אי רצון של נתניהו לשים בראש אלוף או רב אלוף לשעבר, כדי שהוא לא יהווה סכנה פוליטית בהמשך. זה חבל, כי בזבזנו כמה חודשים עד שמצאנו את האדם המתאים, בזמן המתאים. לצערי, אלוף או רב אלוף לשעבר היה יכול לעשות את אותם דברים, או אפילו בנט, שהיה במקום וידע להוביל את משרד הביטחון לנקודות הנכונות. אני חושב שזה בזבוז זמן. מערכת הביטחון נכנסה בצורה עקומה. שנייה, אני לא רוצה לפתוח את זה. אבל יכול לענות לו בחצי דקה? אתה תוכל לענות בחצי דקה האחרונה שלך. אז אריק, אני אתן לך להמשיך ממש בחצי דקה האחרונה, בהחלט לנסות לשכנע את הצופים בבית, ואתה כאמור, אלון, תוכל אחרי זה להגיב בחצי דקה שלך. 30 שניות בדיוק, בבקשה. אז אני חושב שמשרד הביטחון וצה"ל זוכה לאמון של הציבור. הם יודעים שאפשר להאמין בעת משבר למערכת החזקה הזאת, גם בזמן מלחמה, גם בזמן משבר כמו פנדמיה, ואנחנו עכשיו סוף סוף, אני מקווה שנצלח גם מצד אחד לשמור על הכלכלה, וגם מצד שני למגר את הפנדמיה. תודה רבה. תודה רבה לך, אריק. אלון, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות לסכם את עצמך לצופים. בהחלט. טוב, קודם כל אני חושב שנאמרו כאן הרבה דברים. צריך להבין שהמצב הוא מאוד מאוד מורכב, אבל יש כאן הרבה גורמים. אם נסכם את זה, גם הציבור, מאוד חשוב, הציות של הציבור להנחיות. יש כאן גם משבר פוליטי שצריך להגיד אותו, אבל שהוא גם משפיע במידה רבה. זה שאנחנו כאן במשבר פוליטי מעל לשנה ועדיין אין תקציב, זה מאוד מאוד משפיע. ולכן אי אפשר להגיד שמשרד הבריאות לא הצליח. לא, זה יותר מורכב, אנחנו רואים גם הרבה מדינות כמו איטליה, שפחות הצליחו בניהול המשבר הזה, לא כזה פשוט. תודה רבה לך, אלון, ותודה גם לך, אריק. זה היה קצר, אך ממצא. חברים, סיימנו עם האימות השני שלנו, ומיד לאחר הפסקה קצרה, עם האימות השלישי, סגירת או פתיחת אולמות אירועים, כל כך הרבה זוגות שרצו להתחתן והיו חייבים לדחות את החתונה שלהם, באמת נושא מאוד מאוד טעון, הפסקה קצרה, יישארו עמנו. חזרתם אלינו, תוכנית האימות, אנחנו כאמור בגן הכובשים בתל אביב, אימות אחרון להיום, באמת סוגיה שמאוד מאוד כואבת להרבה מאוד זוגות שמעוניינים להתחתן, פתיחת אולמות אירועים, אנחנו יודעים כמה המצב הכלכלי קשה, ומצד שני, מה הסכנה שתומנת בחובה פתיחה של אולם אירועים כל כך גדול, שיכול לגרום להפצה של מחלת הקורונה. נמצאים איתנו שני אורחים שינסו לשכנע אתכם, מי מהם צודק, האם צריך לפתוח או לסגור, או יותר נכון להשאיר סגורם את אולמות האירועים. אבישי, מה שלומך? תודה רבה, בסדר גמור. בוא תספר טיפה לצופים איפה אתה מגיע אלינו. אני מגיע לכאן מראשון לציון. אני במקצועי, אני גם בוגר בית הספר לתקשורת בלבלה, למקצועות התקשורת וההגשה, וגם למדתי ייעוץ פוליטי במרכז להכשרה פוליטית. איך הנושא הזה של פתיחת אולמות אירועים מתקשר אליך ברמה הכללית? איפה זה תופס אותך? תראה, עקרונית הוא לא מתקשר אליי באופן אישי, אבל כמי שמחזיק בעמדה מאוד שמרנית ומחמירה בנוגע לנושא, לסוגיית משבר הקורונה, אני למעשה מתנגד נחרצות לפתיחת אולמות האירועים כחלק ממגמה בעצם. הבנתי אותך, אבישי, אז מיד אני אתן לך גם לפתוח את דבריך. עובד, מה שלומך? צוין, תודה. שם נהדר, בוא תזכיר טיפה לצופים, מה מקור השם קודם כל? שם תנכי, קודם כל סבא של דוד המלך. הבנתי, נהדר. ושם גם די מחייב. אז בוא תספר עוד חוץ מזה קצת על עצמך לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע אלינו, במה אתה עוסק. אני מגיע מנריה, היישוב נריה בבנימין. אני בן 25, אב לשני ילדים, ואולי תכף, בעזרת השם, תכף בעזרת השם. שלושה.
ואיך הנושא ממש... הזה, כמו ששאלתי את אבישי, איך זה מתקשר לך? מעבר לזה שאני יועץ תקשורת, אני מבקר מסעדות באתר חדשות הקול היהודי, ואני מתעסק הרבה בנושא הקולינריה בארץ. וגם באולמות אירועים. בדיוק. נהדר. כן. אז חברים, יהיה לכל אחד מכם עכשיו 90 שניות להתחיל ולנסות לשכנע את הצופים בבית. אתם בבית, להיכנס לאתר, לאפליקציה, להצביע, להשפיע, מאוד מאוד חשוב כמובן. גם תכתבו לנו בתגובות, מה דעתכם? לפתוח או להשאיר את האולמות סגורים? אבישי, בוא נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות לפנות אל הצופים בבית ולהביע את עמדתך, בבקשה. אוקיי, אם כן, בנוגע להשלכות, תראו כשאנחנו רואים את התחלואה, כשאנחנו רואים את התחלואה בחודשים האחרונים, את מידת התחלואה שהולכת ועולה, אני חושב שבשלב הזה לפתוח את אולמות האירועים זה צעד שהוא גובל בחוסר אחריות, אני מעז אפילו לומר כמעט רשלנות פושעת. זה ידוע שבאירועים כיום, אירועים המוניים בעיקר, זה בעצם מוקד ההדבקה בין הגדולים ביותר, אם לא הגדול ביותר. אני אמשיך בזה כמובן שאתם רואים גם את חוסר היכולת להקפיד על ריחוק, על ריחוק חברתי באירועים מהסוג הזה, גם אם אנחנו רוצים. באירועים המוניים קשה מאוד להקפיד על ריחוק חברתי בלי מסכות. דבר נוסף, כשאתם רואים למשל את מסיבות הסלבס המוניות, את כל מסיבות המחתרת שהיו במהלך השבועות והחודשים האחרונים, שלא הקפידו שם על הנחיות משרד הבריאות, תארו לעצמכם בעצם מה יקרה כאשר הדבר הזה יחזור להיות שוב חוקי. זה עלול להיות מצב של כמעט אנרכיה מהבחינה הזאת, של אף אחד לא יקפיד על כלום, ואת התוצאות אנחנו עלולים לראות בשבועות הקרובים של של עלייה דרסטית בתחלואה. תודה רבה לך אבישי, מיד אנחנו נשוב אליך עם מעט שאלות. עובד, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. פתיחת אולמות האירועים כרגע בשלב הזה היא הכרחית. העם שלנו נמצא כרגע במצב צבירה שלילי, יש שסע בעם. באולמות האירועים כשאנחנו מגיעים לחתונה, לברית, לבת מצווה, אנחנו פוגשים את החברים שלנו, אנחנו יושבים בשולחן שבדרך כלל 12 אנשים, בשולחן הזה יושבים איתנו דתיים וחילונים, ימנים ושמאלנים, גברים ונשים, כולם יושבים יחד. זה המקום שלנו לזכור שאנחנו עם אחד, מעבר לכל הפוליטיקה, מעבר לכל הדברים האלו. כמובן, יש את הנושא של התחלואה, של הנגיף שמשתולל פה. אף אחד לא רוצה שאנשים ידבקו, כולנו רוצים שאנחנו נהיה בריאים. אם אנחנו נגדיר בדיוק מה הדברים שחשוב לשמור עליהם, כמו שצריך, אנחנו נשמור עליהם ואנחנו נשאר בריאים. אפשר לעשות כמעט כל פעילות, אם פתחו את הבריכות בבתי המלון, אפשר לעשות כמעט כל פעילות, תוך שמירה על היגיינה ושמירה לא להידבק מהנגיף. אני חושב שבפעם הקודמת שפתחו את זה בצורה רשלנית, אני הייתי כמבקר מסעדות בכמה מקומות, פתחו את זה בצורה רשלנית, ההנחיות היו לא רלוונטיות. משרד הבריאות צריך לתת, חייב לתת, הנחיות רלוונטיות לגבי פתיחת אולמות האירועים ולפתח אותם, לתת לנו, לעם, להיות כולנו יחד. תודה רבה לך, עובד. אתה יודע מה, בוא נתחיל איתך כבר עם שאלה ראשונה, ככה ברצף. לא מפחיד אותך סכנת הדבקה? אני יודע, אירועים זה מאוד מאוד חשוב, מי מאיתנו לא היה באירוע, ואנחנו יודעים כמה זה חשוב למשפחות, גם לזוגות שמתחתנים ובר מצוות וכו', אבל בסופו של דבר זה החיים עצמם, זה לא מפחיד אותך? החיים עצמם, חלק מהם זה ההנאה, חלק מהם זה המפגש החברתי, סביב אירוע משפחתי. בסוף האירוע הזה קורה, ברוב המקומות הוא קורה, הוא יכול לקרות בגנים הציבוריים שהעיריות עכשיו פתחו לעשות אצלם, אבל אין חיות של משרד הבריאות איך לעשות את זה. מפחיד אותי מאוד המצב הנוכחי שאנשים עושים את זה בצורה פיראטית, שאי אפשר לעצור את זה. מפחיד אותי עוד יותר המצב של השסע בעם, הקריאה הזאת בעם, בין הדתיים לחילונים, בין השמאלנים לימנים, זה בעיקר מה שמפחיד אותי. צריך לעשות, לשלב בין השמירה מהנגיף לבין השמירה מהשסע, לשלב את זה בכל הצורות, בכל המקומות שבהם אנחנו חיים. תודה רבה לך, עובד. אבישי, אתה שומע מה אומר פה עובד? הוא אומר, תקשיב, אתה לא פותח את אולמות האירועים, אתה גם גורם לנזק כלכלי, גם לנזק משפחתי, ואולי אפילו לפילוג ושיסוי לאנשים שלא מבינים למה זה קורה. אבל מעבר לזה, הוא אומר, גם פותחים לך כל מיני מסיבות ואירועים פיראטיים, ושם בכלל יש לך בלגן שלם. זה גם משהו שצריך להתחשב בו, לא ככה? זה נכון, רק שאני טוען שאם וכאשר יפתחו את אולמות האירועים, זה לא בהכרח ישפיע לטובה או לרעה על מידת האירועים הפיראטיים.
לצערי, מי שירצה לעשות אירועים פיראטיים כנראה יעשה את זה בכל מקרה, אלא אם כן תהיה אכיפה מוגברת יותר. ואני גם יכול לומר שאני הייתי יכול להסכים עם הדברים של עובד אילו היינו ציבור יותר ממושמע. לצערי הרב, הציבור הישראלי לא מצטיין מבחינת מידת המשמעת שלו, אז אתה לפעמים צריך לאסור עליו באופן יותר דרסטי מהלך כזה כמו אירועים המוניים, על מנת לא להגיע למצב שתהיה הפרה של הנחיות של משרד הבריאות, משום שאנחנו רואים מה קורה בכל הסרטונים שהגיעו למהדורות החדשות בתקופה האחרונה. מבחינתך, כמה זמן או לאיזו תקופה אפשר להמשיך את הסגירה הזו של האולמות? חודש, חודשיים, שלושה? זה לא תלוי אולי בחודשים, אולי זה תלוי במקרה ההדבקה. מתי לדעתך יהיה אפשר לפתוח? אני טוען שאפשר יהיה לפתוח כאשר קודם כל נוכל לשטח את העקומה, אני לא אגיד לאפס, אבל לשטח אותה למצב של כמה מאות נדבקים ביום ולא מעבר לכך, כאשר צריך לתת אולי פיצויים יותר מוגדלים לבעלי אולמות. זה לא שאני חלילה מתעלם ממצבם הכלכלי, אני חושב שצריך לפצות אותם וגם לאפשר להם כרגע עבודות זמניות אחרות, ולא לאפשר להם בהכרח כרגע לפתוח את העסק שלהם. הבנתי אותך, אז מיד אני אתן לכם ככה את הזמן שלכם לדבר בעצמכם. עובד, אני כאמור אתן לך להגיב על הדברים של אבישי. אתם בבית, ספרו לנו, אתם מכירים אירועים שבוטלו בעקבות סגירת האולמות? יש לכם חתונה בדרך, בר מצווה, בת מצווה, משהו שכאמור התבטל? מה דעתכם בנושא? צריך לפתוח את האולמות או להשאיר אותם סגורים? אל תישארו אדישים, תכתבו לנו. אז רבותיי, יש לכם כמה דקות לדבר לבד, בבקשה. תראה, אתה לגמרי צודק שהמצב של הנגיף כרגע הוא מצב מאוד מאוד מסוכן ומפחיד. אי אפשר להתעלם מזה שהעם אומר את דברו, העם רוצה להיות ביחד, העם רוצה לחגוג. יש צורך להגביל, צריך לראות מה מגבילים. בפעם הקודמת, בגל הראשון של הנגיף, שהוא היה גל שעוד יותר ראינו במצב של חושך, לא ידענו מה קורה, וכמגששים באפלה, פתחו את אולמות האירועים באמת מוקדם מדי ונתנו הגבלות לא רלוונטיות, ביניהם עד 100 איש באולם. אבל הגעתי לאירוע כמבקר מסעדות ואני רואה שבעצם 12 אנשים יושבים סביב שולחן אחד, לא מכירים אחד את השני, לא מכירים, זוגות, ובאמצע, במרכז השולחן, נמצאים המנות שמוגשות במרכז השולחן, אם זה בהתחלה זה הסלטים ובהמשך זה התוספות, במרכז השולחן זה גורם תחלואה. זו טיפשות, זו רשלנות, ובזה אני מסכים איתך. אבל לסגור את זה לגמרי, זה לא חכם. צריך לפתוח עם הנחיות רלוונטיות. אם אנחנו נגדיר שבשולחן אחד יושבים משפחה אורגנית, שחיים במשק בית משותף, שגם ככה יחגגו ביחד, אי אפשר, הבר מצווה לא תהיה בשקט, הבר מצווה תקרה והם ייפגשו, אז תושיב אותם יחד בשולחן, אבל תגביל. אין אוכל במרכז השולחן, כל אחד בצלחת שלו. אין ריקודים אולי, אולי גם צריך להגדיר שאין ריקודים, אני לא יודע. ותהיה אכיפה, אולי צריך לשים מצלמות. אני לא יודע, משרד הבריאות צריך למצוא, ומשרד הביטחון אולי, היה לזה ימות מקודם, צריך למצוא את הקריטריונים הנכונים, איך בדיוק לפתוח את המסעדות ואת הדברים האלו, איך בדיוק לפתח את האולמות האירועים, ואז לפתוח. להשאיר את זה סגור, זו בריחה מאחריות. תראה, שוב אני אומר, אתה היית צודק אילו אם באמת אפשר היה לתרגם את המילים שלך לא רק למעשים בשטח, אלא גם אם הציבור היה יותר ממושמע והיה באמת מקפיד על הדברים האלה. לצערי הרב, אני רואה בתקופה האחרונה יותר ויותר, ואני מרשה לעצמי לומר שאני גם מתרגז יותר ויותר כשאני רואה את הדברים האלה בטלוויזיה, אתה רואה הנחיות לחוד ואתה רואה מעשים לחוד. כמה פעמים אתה יכול להגיד, או אני יכול להגיד, שראית בתקופה האחרונה שמתפרסמות הנחיות מפורשות בתקשורת לגבי איך להתקהל, איך לא להתקהל, כמה להתקהל? אתה יכול לרדת מהפרטים הכי גדולים לרזולוציות הכי קטנות, אבל בפועל, איפה שאין אכיפה, איפה שאין פקחים, איפה שאין מצלמות, אלא מישהו מצלם מיוזמתו במקרה בשביל הסלפי בפייסבוק, אתה רואה שחלקים לא קטנים בציבור פשוט מנצלים את המצב הזה כדי לעשות פחות או יותר מה שמתחשק להם, לא מקפידים לא על ריחוק, לא על מסכות, ולפעמים אתה צריך, שוב, אני יודע, זה מאוד לא פופולרי מה שאני אומר, אבל אתה צריך לפעמים לאסור באופן יותר דרסטי על מנת לא לאפשר לאנשים את ההזדמנות להפר את ההנחיות האלה. אתה בעצם אומר שכאשר הציבור לא ממושמע, צריך לסגור אותו יותר. זו שיטה מאוד מאוד בעייתית.
תראה, אני לא באתי עם דף מסרים, אבל בשיטה הזו, אני אומר לך ככה, אני רואה פה את התנועה, ואני אומר, תראה כמה אנשים נוהגים עם פלאפון ביד. אולי תסגור את כל הכבישים במדינה. הרבה יותר אנשים נהרגים מתאונות דרכים מאשר מהנגיף. ואני לא מזלזל בנגיף הזה. אבל בשיטה הזו לא מצליחים. אי אפשר לסגור את כל הכבישים במדינה, אי אפשר לשתק את המדינה הזו, אי אפשר לשתק אותנו כעם. אנחנו, אין וקום. אנחנו נצא לחגוג, וצריך, משרד הבריאות לא יכול לברוח מאחריות, וחייב להגדיר את ההנחיות הברורות ולהדק את האכיפה. אם צריך להתנות את פתיחת האולם בהתקנת מצלמה שתשדר לייב לתחנת המשטרה הסמוכה, אז להגדיר את זה ככה, ואז, ולתת דוחות. ואם צריך אפילו אולי, אני נגד, אבל אולי, לשיטתך, תחרימו את הכספת של הצ'קים. אבל חייבת להיות שיטה שפותחת, ולא רק לברוח מאחריות ולסגור, כי זה הדבר הכי קל. תראה, זה נכון, נכון שזה קל. אתה יודע מה, אני הייתי יכול להסכים איתך אילו באמת הייתה אכיפה יותר דרסטית. אתה ראית רק בימים האחרונים, אני לרגע סוטה מהנושא. רבותיי, לצערי הרב, אנחנו ממש לקראת סיומו של העימות. כמעט הסתיים לכם הזמן, אבל על דאגה, יש לכם עוד טיפה זמן. שאלה לסיכום לכל אחד מכם, ומיד לאחר מכן אנחנו ניתן לכם גם לסכם. אתם בבית, מי שכנע אתכם יותר, צריך לפתוח את אולמות האירועים או לא. אני רוצה לפנות אליך שוב, אבישי. אני באמת רוצה לשאול אותך, אתה רואה, יש מסביב, דיברנו בתחילת התוכנית, באימות הראשון, על הנושא של כל המחאות וההפגנות מסביב. ואתה רואה, זוגות נשואים שמסתכלים בטלוויזיה, ורואים, תראו את כל המחאות, את כל ההפגנות, פותחים הכל, נותנים לאנשים להיכנס לחנויות, ואנשים מצטופפים, ודווקא באולמות האירועים לא נותנים לנו להתחתן. מה אתה אומר על הדבר הזה? תראה, אני הייתי מפריד בין התקהלות באולמות אירועים לבין התקהלות במקומות אחרים. אני אומנם גם טוען שגם לא את כל המקומות האחרים היה צריך לפתוח בקצב הזה, אבל זה כבר נושא קצת אחר. אני יכול לדבר בשם עצמי בעניין הזה. אילו אני הייתי עכשיו צריך להתחתן, אני הייתי מעדיף להנתין בסבלנות עד שהקורונה תסתיים, על מנת שאפשר יהיה להזמין אורחים לחתונה המונית ולא בהכרח לחתונה מצומצמת. אבל זה אני יכול לומר רק בשם עצמי, ואני לא חושב שיש קשר הכרחי בין התקהלויות במקומות אחרים לצורך מסחר, לצורך העניין, כן, כן. לבין מסיבות ואירועים המוניים. תודה, אבישי, אז מיד אני אתן לך גם 30 שניות אחרונות להגיד את דבריך. עובד ממש בקצרה, בכל זאת אולי הצליח אבישי לשכנע אותך טיפה, אתה לא חושב שאולי אפשר טיפה לחכות עם הפתיחה של האולמות? אני חושב שההפך. צריך להקדים כמה שיותר, אני רואה את ההפגנות האלה בכל הארץ. גם ראיתי בשידור חי אצלך בפייסבוק את ההפגנות אתמול בערב. תראה, בסוף אנחנו במצב לא טוב. אנחנו במצב לא טוב, העם משוסע, אנחנו חייבים, זו אחד מהדרכים לחבר את העם הזה על ידי הדברים, על ידי האירועים המשפחתיים, על ידי האומנות. צריך לחבר את העם, ואפילו אבישי בעצמו אמר הבנתי. שהוא השתכנע. הבנתי אותך עובד, ועם האמירה הזו אני נותן לך עוד 30 שניות לסכם את עצמך באופן אחרון וסופי לצופים בבית. אז 30 שניות לצופים, בבקשה. בסופו של דבר אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה מאוד קשה. קבלת ההחלטות היא מורכבת וצריכה לקחת בחשבון שני דברים. אחד, להוריד את התחלואה בארץ, ומהצד השני, לעזור לנו כעם לנהל שגרת חיים כמה שיותר נורמלית, כמה שיותר ביחד, כי אנחנו עם אחד ואנחנו רוצים כולם להיות ביחד. תודה רבה לך עובד. אבישי, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לנסות לשכנע את הצופים בבית. בבקשה. אם כן, אני חושב שבעת הזאת, עד כמה שזה נשמע לא פופולרי, אסור להיכנע למצב הרוח הציבורי. ואני חושב שגם בהתחשב בדברים שאמר כאן עובד, הנזק הפוטנציאלי שעלול להיווצר כתוצאה מפתיחת אולמות האירועים כרגע, עלול לעלות על התועלת, ואז המחיר שאנחנו נשלם בחורף עלול להיות הרבה יותר כבד. עשוי להיות הרבה יותר כבד. הבנתי אותך אבישי, אז תודה לך ותודה רבה לך גם עובד עוד הפעם. זהו חברים, אנחנו סיימנו עוד תוכנית של האימות, אבל אנחנו לא שוכחים מכם אף פעם, תמשיכו לכתוב לנו, תמשיכו להגיב לנו, אולי איזה עוד נושאים הייתם רוצים לשמוע באימותים שלנו. עד אז אנחנו נפרדים מכם כאן, גן הכובשים תל אביב, שמרו על עצמכם.